כן. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. קודם כל, ברוך שובך. אני ראיתי מה שאתה עשית בהרצאות בארצות הברית, במיוחד בלאס וגאס, עם האבא שעלה לבמה. זה ממש היה בגדר, איך אומרים, והשיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם. זה היה מדהים. רק אל תאשים אותי שאני אליהו. תשמע, זה מדהים, באמת מדהים. עכשיו גם אתה, לפני שטסת, היה את הסעודת הודיה, אתה הזכרת לבחור שיהיה בריא, שהילד שלו יהיה בריא, את הסעודת הודיה. ובאמת זה היה, אני אומר לך, אני התלבטתי אם ללכת, באמת הלכתי ערב לפני, אני נרשמתי, הבאתי ליעקב הגבוה שאשתו ארגנה, אשתו הצדיקה ארגנה את זה. אני אומר לך, אני לא הייתי באף אירוע משמח כזה, אף פעם, לא במשפחה, לא בחברים, לא באף מקום. שאני ראיתי אותך רוקד עם כולם, ודברי תורה שאמרת שם, והפייטנים, עם האוכל, עם הכל ביחד, אני כל כך התרגשתי. זה פשוט היה מדהים, באמת, חבל על הזמן. משהו מדהים. הכל שייך ללאה. איך? הכל שייך ללאה. נכון. מארגנת, כן. בזכות נשים קצת קניות. עכשיו היא מארגנת ערב זעקה לבורא לגאול אותנו. וואו. כן. יש כבר 200 נשים שנרשמו תוך יממה. עכשיו תראה, כבוד הרב מזכיר לאורך השנים בכל השיעורים שלו את הסבא מקלם ואת הסבא מסלובודקה וגם היום את הסבא מדוברדוק ולא את הסבא מצנעה ואת... איך אתה יודע מה אני רוצה? וגם את הסבא משפולי. כן. עכשיו אני אומר שגם לך כבוד הרב הגיע הזמן שיהיה לך כינוי כזה, לפחות כמוהם. אתה גם סבא, לא פחות חשוב מהם, ואולי אפילו יותר, כי אתה מרכז את כל דבריהם. ולכן אני חושב שאתה מהיום, הרב אמנון יצחק, הסבא משופר, מלך התשובה, ראש ממשלת האמונה, כהן עליון של מוסר התורה. עכשיו, למה כהן? מה הקשר כהן? כהן כתוב, כהן גדול ביום הכיפורים, היה קושר לשון של זהורית לשעיר המשתלח, וכשעבודת הכהן הייתה מתרצה, אז הלשונית הייתה מלבינה. משהו כזה, נכון? כן. עכשיו, אצל הרב אמנון יצחק, אותו דבר, איך זה? באים אנשים שעירים עם קוקו, שעיר, בא מה בא, להשתלח בכבוד הרב אמנון יצחק. כמו שראינו בקלטות התגובה והעימות, והתוכיח לי שאין יש, וכל כך, מיני קלות, איך? ואחר כך הוא מלבין עם ציצית לבנה. כן. הוא בא שעיר, משתלח, ומה כבוד הרב עושה? מדבר אליו בלשון של זהורית, מלשון זהירות. איך אמרת בקלטת בר מצווה לשופר? טיפה. ועוד טיפה. ועוד טיפה. ובא בסוף, אותו שעיר, הרב אומר צריך גוזר לו את הקוקו, ומלבין אותו בציצית. יפה, תודה. יום, אני אוהב אותך מאוד, חזק וברוך. תודה, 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 תודה. תהיו בריאים, אני מודה לכם מאוד. בהצלחה.